זה לא ישרוד, אחי. יופי. נצלם. אוקיי, אנחנו פותחים פה שורה שלמה של גיבידי צ'אט. בלוק רייבלס הציעו את סאי. אני אוקיי, שומע. בוא נתחיל. פוליס, די.ג'יי, שמאל, פוליס, שמאל, פרסייט, פוליס, פרסייט, שמאל, פוליס, שמאל. אומר, עשו ריוורק לסאי עוד הפעם. אנחנו לא אוהבים אותם. גייז, אנחנו לא אוהבים אותם, הם גיבידי מדי. אוקיי, בוא ניקח אותם, בבקשה. הם מפריעים לי. צריך לפולדר עכשיו. תומר, אתה צריך מוטציות, יא נכה. אבל הם חרא, אחי, הם בכללי חרא. ואני עדיין מבין כסף. הם צריכים לעשות סיבאו, אני צריך את הכסף, אני צריך קצת כסף לעוד אנבוקסינג. על מה אתם מדברים? אותו משחק כאילו? תומר, מה זה הקוד הנכה הזה? תראה את זה. סקס שידו. סקסיס שידו? לא, סקס שידו. עוד בבלוק רייבלס. סקס שידו. סקסי דילדו. 10 לקי ספינס. מה? לא מה שאני... סאגיז אני אשאר כזה סיבקה. מי זה סיבקה? אביו? הרן. מי זה סיבקה? אביו? מי? הרן זה סיבקה. אביו. תמיד ידעתי, לא, אתה זה סיבקה. אביו. L-O-V-E-I-L-O-V-E-U אין לה דאטה. Tickling in the night Tickling in the moonlight Tickling near the sun מטורף. אוקיי. בוא נראה מה יצא לנו מהגיבידי קומון. בוא נגיד בקצרה מלא קקי. תגיד, מה זה כל הלבן הזה על המסך? זה אלוהים עושה על העיגון. תומר, קיבלתי את קייזר. יש לנו פלייסט, אחי. גיל ראשון. איזה סיגמה לי. יאללה, בוא נתחיל. ררגס. בוא נתחיל עם הררים. שכבר פתחנו בסרטונים קודמים. מעט מאוד אבל, היום אנחנו השתדרגנו. אנחנו עוד בסרטון הראשון. אנחנו עוד בין הסרטונים הראשונים, מצטער. בלבלתי. סרטון אחד. המנג'ר שלי, סקיבידי גויה. עוזר לי. פאק. פתחתי אחד ברמה גבוהה מדי. לא להסתכל. קיבלתי בוס גוילט. אומייגאד. לא, אתה לא קיבלת את בוס גוילט. אני אומר לך שכן, אחי. בוס בוילט? אני לא מאמין שקיבלתי בוס גוילט. גוילט. לא טוילט. אומר, זה גוס בוילט. בוא נראה מה יצא לנו מהגוילטים. בוס גוילט. לא, זה בוס גוילט. בוס גוילט. עוד בוס טוילט. עוד בוס גוילט. פרסייט, קאט, סיינטיסט. בוס גוילט, קאט טוילט, בוס גוילט, טייט טוילט, קאט טוילט. פליס קארטר גוילט. סיינטיסט גוילט. סוקר בולס. בוא נסתכל באינדקס. האם השתדרגנו? וכן, השתדרגנו, יש לנו פה בוס גוילט. טוב חבר'ה, אבל נתקדם לביצים הטובות אפילו יותר. שממש פה נמצאים בשורה. הם בום. פה גם בוילט. אוי לא, אני עושה ליק. שט, אני עושה ליק. אני גם עושה ליק. הם כולם רואים אני מסיק. אוקיי, לא להסתכל. למה אתה גורם לי לעשות ליק? לא, הרן, תעשה ליק לוידאו. אתה גורם לי לעשות אני לא עומד בזה. שמקסי. אני לא עומד בזה, גנג. אוקיי, גנג, בוא נראה מה השגנו מהגיבידי ביצים האלה. אז ככה, פורקיליף, קליפה טוילט, עוד קליפה טוילט גדול יותר. קומו טוילט, אני לא מאמין. השגנו עוד קליפה, נראה לי הוא השיג קליפה. קמלו, פורקיליף, ובוא נראה אותם באינדקס. הופה, אלה ביצים טובים, חזקים ואיכותיים, טובים, טובות. ויאללה, בוא נעבור לבנות. גיבידי טוילט רגיל. זה כאילו הכי נדיר. אוקיי, בוא נעבור לביצים. בדרגה הכי טובה. עדיין לא יצא עדכון של הסקיבידי טוילט רגיל. אותם נפתח לאט לאט. בוא נראה מה יצא לנו... לא, אתה יודע מה? לא נפתח אותם לאט לאט, כי נזיין לזה. נפתח פה גיבידי 1, גיבידי 2. גיבידי 1, גיבידי 2, גיבידי 3. גיבידי 5, גיבידי... אחי, אף פעם שמתי על כמה חרא המיקרופון שלי. גיבידי 8, גיבידי 9, גיבידי 10, גיבידי... אומייגאד, אני כבר רואה פה משהו איכותי. איך אני אוהב קייזר? גיבידי 14, what the fuck, אני כזה פנבוי. ניקח את המיקרופון של אילון וגם מצלמה. או,
השגתי מיוטנט פמפקין טוילט. אסטרו דאצ'ס. אסטרו דאצ'ס. ארן. מי סיגמה. מי סקיבידי, לא אכפת לי. מי פאקינג גאד. I don't give a shit. מה? שתיים, אחי, מה? זה פמבוי. תגיד לי, גם יפה, אחי. מה אתה אומר? חבר'ה, השגנו פמבוי. דאצ'ס טולט, ארן, 2 כאלה. חברים, נראה לי כבר הגענו, השגנו כבר מה שרצינו. אני ממש נראה שמח. לכם בסרטון הבא. מה עם הלג'נדריס? אז בוא נעבור לאט לאט, אחד. רגע, אומייגאד, לג'נדריז. לא פתחנו פה הכל, מה קורה כאן, חבר'ה, מה קורה כאן? מקנגי עדיין קיים. חבר'ה, זה מטורף, חבר'ה. אוקיי, יאללה בוא נמשיך. אחד, את הלג'נדרי קיבידיז. אומייגאד. יואו, פוליס מיוטנט. פוליס מיוטנט. זה פה. חבר'ה, אני ממש מתרגש כי זה אחד איכותי. בוא נפתח אותו. איכותי. פוליס טואלט. חבר'ה, אני מתרגש. עוד אחד, חבר'ה. עוד אחד. זה אחד הכי הם קומון. בטח כאלה לא נדירים. אני מנחש שזה אחד הכי קומון. אוקיי, וואו. אנחנו ממש לקי כרגע. ממש לקי. שתסדיס ניגה ליינג. תן פיק-אפ. אוקיי. בוא נראה. יואו, עוד אחד. אסטרו טוילט. Very well. זה אסטרו. I get those goosebumps every time. גנג, אני לא רואה. אני לא רואה מה קורה כאן, גנג. וכדי לך להרים תם. לא יודע מה קיבלתי, מקווה שזה משהו טוב. תעשה להם פיק-אפ, האץ' כאילו, עד שאתה מקבל באינדקס משהו מיוחד. אתה יודע, הם גדלים גם. יש גדלים. לא, הם גדלים כל עוד אתה מחכה איתם. Touch my cat every single time. נו כן, אז תבדוק באינדקס. רגע, בוא נראה מה יש לנו כאן, חבר'ה. way too tough, yeah. ואקיום טוילט. לוואקה סטורנו סטורנית הטוילט? סיבאו. בוא נפתח שתיים זה במקביל, לא היה אנחנו כנחנו הוא קיבל את לוואקה הטוילט. מרגישים שמחים. בוא נראה גם מה קיבלנו. תבדוק את האינדקס. לא התחדשנו. נראה לי- לא התחדשנו. אנחנו רוצים את זה כי זה הכי גיבידי. בבקשה מכם. טוב. אני רואה יש לך פה את הזה. אסטרו ביצה. לא, לא נשאר עוד כלום. זה הסימון אסטרו, נו יאללה. יאללה, אתם מתרגשים חברים? שימו לייק וסאבסקרייב כי עבדתי על זה מלא זמן וממש לא חטפתי בוסטד. אמן חבר'ה. אני מתרגש, קיבלנו כזה בנד. חבר'ה, שימו לייק. קיבלנו רגיל של... חבר'ה, שימו לייק וסאב, חבר'ה. עבדתי על זה קשה אחוז שילינג. טוב, יאללה ביי. רגע. צריך אאוטרו מגניב. אאוטרו. של 2016. אאוטרו נדיר, אחי. הנה. לא, זה שיר. פאק. השני. לא, השני. הלאה חבר'ה, תודה רבה שפתחתם איתי גיבידי טוילט ביתי. מרגש, רגע, היה ממש כיף ונחמד והפתיחות היו מגניבות ויצאתי מאוד מרוצה. תודה רבה שצפיתם, תעשו לייק, תעשו כיף, אוהב אתכם ממש. ביי חברים, פיס.